לכולם, אריאל כאן משוטגן גיימינג, וברוכים הבאים לעוד סרטון של מיינקראפט פוקט אדישן. זה הפרק של היום. אתם רואים שיש לי כאן מלונס. עשיתי... רגע. אז כן, אני לא זוכר מה קרה, זה אח שלי. מחקתי סרטון מקודם כי הוא עצבן אותי. וכן, יש לי גם פמפקין. כאן פמפקינס שלקחתי, ומצטער אם יש את הבעיה כאן בערך של המוביזן, אני מנסה לפתור אותה. וכן, עוד לא אמרתם לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה או מה זה הסטון קאטר הזה. טוב, בסה שאין לנו את היכולת... זה הלוגים האלה. טוב, יופי שקיבלנו לפחות פמפקין. אני חושב שלפרק של היום אנחנו ניכנס למערה, כי זה כבר פרק שלישי רק קודם כל כדאי לנו... לא, אנחנו ניקח את האוכל. ניקח פיקקס. וניקח את כל הטורצ'ז. אז של זה היה הטורצ' הזה. מקווה שזה כל מה שנזדקק. אז תאכלו לי בהצלחה, כי אני הולך להיכנס למערת הדאנג'ן שהיה שם. יאללה, בואו נאסוף כאן קצת קול, כי אנחנו ממש צריכים לבית. מה זה? סקלטון. בואו נצטרך להיזהר קצת. נשאר כאן היה הדאנג'ן. זה דדן. למה יש עץ? משהו מוזר. למה? אני לא רוצה לשבור את זה כי יש מים. כן, שונא שהדבר הזה קורה לי. יש כאן הרבה קול, שזה ממש טוב. בגלל, אתם יודעים, המחסור שלנו בדלק, כאילו לא דלק אמיתי, אבל דלק
מבחינת דלק של קול. חשש שמפלצת לא תקפוץ עליי. מה? זה כל הקאבלסטון. או שנצטרך... אוקיי, אני שמתי לב שלא עושים את זה. כדאי לבדוק מה הזמן כאן. כי אני חושב שלבינתיים זה טוב. אביא עוד פמפקן. הנה, כן, צדקתי. אני הולך לישון. וואו, לא דיברתי הרבה, וכן מצטער על הבעיה שיש כאן, וסליחה על הלאגים. אני לא שולט בלאגים המטומטמים האלה. אני חושב שנאסוף קצת קוקו בינס, או שלא עכשיו, אני לא בטוח. נאכל פשוט פוטטו. ניקח 3 פוטטו. עכשיו בוא נחזור למערה הזאת. טוב, אז ראינו קריפר! שיט. מה? אני לא מאמין. אני יכול לשמור את הדברים שלי. אומייגאד. אני לא מאמין איך. אוקיי, זה לא משנה. גילינו שהיה שם קריפר. הוא ממש לא הייתי מוכן, אבל אומייגאד. טוב, אני לא אקרא לה הכותרת של הסרטון. מתתי והשארתי לי את הדברים. אני אקרא לזה... אתם כבר תראו איך אני אקרא לזה. טוב, אבל אני לא חושב שבטוח... לא, אני לא רוצה את הפמפקין הזה כאן. ועוד משהו אדיר בפמפקינס, שאפשר גם לעשות ב-PC, זה לשים את זה בתור קסדה. לא בא לי להיכנס למערה שוב, למרות שאין לי בעיה מזה, כי ראיתם. אוקיי, יש לנו כאן חרב. ניכנס בזהירות.
זה dead end. ש-dead end זה מחסום כאילו. כן, זה dead end. טוב, כדאי לנו לקחת עוד קאבלסטון, ואני לא מבין איזה מערה זאת, כאילו. זאת מערה, אבל... אוקיי, לא, זו מערה גדולה, בגלל זה אני באיזושהי נקודה שבה מוכן, כאילו זו, כאילו מערה מערה גדולה. אני חושב שנקרא לפרק הזה נכנסים למערה. או שיקרה עוד משהו מעניין. טוב, בוא נראה. חשבתי ש... בוא נראה איזה עוד דברים מגניבים יש במפה שאפשר לראות. אני חושב שאני רוצה ללכת לאגם שם, אבל עדיין יש לנו את עדיין יש לנו את המאפ, שזה ממש טוב. טוב, ניקח קצת פרחים, כי זה טוב אפשר לעשות מזה צמר, אני חושב. כאילו בוורז'ן החדש הזה של מיינקראפט אתה יכול להכין צמר לא רק מלאפיס, או שאתה פשוט יכול להכין לכלב שלך, שזה בעצם זאב, אם יש לך. יש כאן בונוס צ'סט. יש כאן שתי צ'סט. יום המזל שלי. אני רק רוצה אולי לקבל את הזאב הזה אני לוקח כאן רק את הדברים החשובים, כי לא בטוח שיהיה לי מקום לכולם. את הצ'סט הזאת אני לא אקח, אני אעבור לצ'סט הזאת. אף יש קרת. קקטוס אנחנו די לא צריכים, אבל בוא נראה. מה זה שהשועל הזה הלך? כן, בס הזה, הוא היה יכול להיות שימושי להגנה, אבל לא חייב להיות על הפרק השלישי שועל. לפחות קיבלנו את הבונוס צ'סט. יש כאן עוד פרחים.
יצטרך עוד large chest, שבשביל זה בואו נבדוק את המקום שיש לנו כאן. אני חושב שבקרוב נצטרך. וואי, איזה מזל שמצאתי, כאילו, יש לי עוד אוכל. ויש גם ביטרוט, שזה ממש נחמד. קרוט. אני חושב שאני יכול עוד מעט, אני רק צריך איירון. לא, אוכל לא, ואלה לא. אני חושב ניקח קצת את מהאלה. מהבונס בשביל הזאב. זה משהו שטוב הפעם במיינקראפט פוקט אדישן. מאז העדכון אפשר כאילו להכין מיטות באיזה צבע שאתה רוצה. לא בדיוק באיזה צבע, אתה לא יכול בכמה צבעים. וואו, ואני אוהב את הג'אנגל טריז. כאילו תראו איך זה כאילו... אוקיי, אז אני חושב שאני אעצור... מה? שאני אעצור עכשיו לעשות פאוס. ואני אחזור לכם שאני מקווה עוד... שאם קיבלתי... שאני אקבל עוד איירון, אז נראה אתכם בעוד שנייה. אז חזרתי חברים ותראו, קיבלתי 18... לא, אני עושה סרטון, קיבלתי 18 איירון, בזבזתי על פלינט אנד סטיל, שאת זה אני ארחיק כמובן מהבית. עשיתי שירס ו5 בקטס. אני לא זוכר כמה איירון היה לי בכללי, אבל עכשיו אנחנו יכולים להתחיל גינה קרובה לבית, והאמת בואו נעשה שירס קיבלנו 2, זה טוב, אם כאילו יהיה לנו זה, אז... יופי, 4 ועוד משהו טוב בשירס. אז הוא נותן לי את הזה. אז הוא נותן לי עוד אחד. היופי שזה נותן לפחות. או שזה נותן רק את הטריים. לא, זה אסיד. וכן, לא בזבזתי על שריון כי לא רציתי. אז עכשיו אנחנו צריכים מלא ווד, כאילו עץ.
ונצטרך 2 כאלה ואני אקח אותם, את אלה, אני לוקח את הדברים שאני יכול ליצור מהם משהו. אני חושב שאני לא אשתמש בה, לא, זו, הייתה לי כבר גינה. אני אצור 2 גינות, אז... כאילו אחר כך, אז... קודם כל אנחנו צריכים את הווד בחוץ. כי אנחנו צריכים מלא... יש לנו כבר סטייק. אז אנחנו צריכים גם מלא סטיקס. ניקח פשוט את כל הסטיקס שיש לנו. טוב, זה מראה לי שאני יכול להכין 17. יאללה, זהו זה. לא. לא זה. יאללה, כי אין לנו כל כך הרבה זמן מאור היום. מה? היא אחלה דשא. אני לא יודע, אני רוצה לקחת קצת דירט בשביל להשלים כאן חלקים. ניקח גם שוול בשביל להיפטר קצת מדירט, שיש דירט כאילו לא נחוץ. טוב, רק נשלים את זה, ואני חושב שזה מה שזה יהיה. 1, 2, 3, 4, 2. לא, הייתי צריך גם לקחת X. כאילו גם בשביל העבודה הזאת. בניגוד לווד זה ממש ממש חזק. סבבה, אני רואה שהפרק הזה יותר מדי ארוך, אז אני אעצור אותו רק שאני אשלים את הגינה. נשים כאן מים, והדבר המצחיק הוא שאתה צריך רק, שבגינה אתה יכול לשים רק כזה אחד של מים וזהו. אז רגע.